שלום וברוכים הבאים. היום ניגע באחד הרעיונות המעמיקים ביותר שנאמרו על תפילה. הרעיון שיכול לשנות לנו את כל הגישה שלנו לעולם התפילה. לא רק שתפילת שבת שונה מתפילת חול, לא רק שתפילת פסח שונה משבועות, אלא אין בעולם שתי תפילות שדומות זו לזו, אף לא אחת. תפילת הבוקר היא שונה מתפילת מנחה. תפילת אתמול היא שונה מתפילת היום, וכולם פועלות משהו ייחודי בעולם. אם אנחנו מסתכלים בפרי עץ חיים, שער התפילה, פרק ז', שם מערך הוא כותב בשם הארי הקדוש, שמאז שנברא העולם, אין תפילה דומה לחברתה. לא הייתה ולא תהיה. למה? כי כל תפילה פועלת ברוח אחר, תיקון אחר של ניצוצות שונים. תפילת אתמול בראייה חלק מהשבירה. תפילת היום מבררת חלק אחר, ואף פעם לא חוזרים על אותו דבר. הבעל שם טוב, בעמוד התפילה, פרשת נוח, בסעיף קכ, מוסיף שזו בדיוק כוונתם של חז"ל. העושה תפילתו קבע, אין תפילתו תחנונים. בעל שם טוב מסביר שאדם בתפילתו צריך לעלות ולתקן גם את המחשבות הלא טובות שלו. המחשבות הזרות שבאות לאדם באמצע תפילתו הן תוצאה וניצוץ של מעשיו הלא טובים בגלגול הזה, בגלגול אחר, או אפילו תיקון של מעשי אדם הראשון. כשם שכל יום המחשבות של האדם שונות, כל יום הם משנהו, ככה גם התפילה שונה. הרי אפילו מה שחשבת הבוקר, זה לא מה שחשבת בצהריים, או מה שחשבת בערב. לסיכום, אנחנו צריכים להתחזק ולהתבונן בעניין התפילה, שהיא לא דומה לחברתה. ובכל פעם אנחנו מתקנים עניין אחר אצלנו, ובכל העולם כולו.